טוב, אחר צהריים טובים לכולם. אני באמת שמח, נרגש, אבל בעיקר גאה לראות את כולכם כאן. מי שעדיין לא יצא לו להכיר אותי, שמי באמת אריאל אברבוך, ואני משמש כיושב ראש ארגון הרוקחות מזה כחצי שנה, מאז הבחירות האחרונות. ובדרך כלל אני מביא מצגת. אני מודה ומתוודה שגם הכנתי אחת, ואתמול בלילה אמרתי שאני לא רוצה להציג אותה. שכל מצגת שאני לא אציג לא תצליח להעביר את מה שאני רוצה להגיד לכם כאן על הבמה, ממני והלאה. אני רוצה קודם כל, בדרך כלל באירועים כאלה מסיימים בתודות, אבל אני קודם כל רוצה להודות לאנשים שהרימו את הכנס הזה, בראש ובראשונה לשרה אייל שפתחה את הערב, שבאמת ארגנה את הכנס במסגרת איחוד האגודה לרוקחות קלינית וביו-רוקחות עם ארגון הרוקחות. שרה הסכימה להרים את הכנס הנהדר הזה בדגש על רוקחות גריאטרית, שזהו באמת תחום מאוד מאוד רלוונטי לנו הרוקחים. אני רוצה להודות לצוות האדמיניסטרטיבי שיושב שם בחוץ ואולי לא שומע אותי, אבל הוא מאוד מאוד חשוב, וזה באמת בנות הארגון, טל גפני והילה חסון ומאיה דור, שבאמת הרימו כנס לתפארת, ואתם רק בתחילתו ורק אני מקווה שתהנו ממנו מאוד. הארגון שלנו אבל הוא לא רק כנסים, הוא לא רק השתלמויות, והוא לא רק לימודי המשך. מאחורי הארגון הזה עומדים אנשים שבעצם מפעילים אותו ועושים את זה מסיבה אחת בלבד, לקדם את המקצוע שלנו. והאנשים האלה זה חברי ההנהלה, שגם להם אני מאוד מאוד מודה, לגיל תומר ולצחי קציר ולוולריה קריץ ולאורית ביילין, לחברי המועצה, ואני לא אנקוב עכשיו בשמות כולם. יש יושבי ראש ועדות, כן, אין מה להתבייש, מגיע להם כפיים, הם עושים באמת עבודה רבה, ללא שום תמורה מוחשית. אנחנו תכף נדבר קצת באמת מה התמורה שבכל זאת הם מקבלים, אבל זה אנשים, קולגות שלנו, חברים שלנו, רוקחים, שבעצם בנוסף לעבודה שלהם, עושים מעל ומעבר בשביל המקצוע שלנו. ואני רוצה לספר לכם איזשהו סיפור קצר. מה שמשותף ככה, משותף לכל אותם הרוקחים, זה איזשהו רצון לעזור. זו התפיסה שלי. אני זוכר בבירור שיחה שהייתה לי עם אמא שלי כשאני הייתי בן 7. נסענו ברכב, אבא שלי נהג באוטו, ואני ישבתי במושב האחורי עם אמא שלי, ובעצם התחיל איזשהו דיון שאני כנראה שמעתי בכיתה, או לא יודע למה, אבל שאלתי אותה, תגידי אמא, את מאמינה באלוהים? והסתכלה עליי ואמרה לי כן. ואמרתי לה, אבל אמא, אני רואה שהרבה אנשים פה שמאמינים באלוהים שומרים מצוות, שומרים שבת, שומרים כשרות, ואנחנו לא שומרים שבת. למה בעצם? איך נגיע לגן עדן אם את מאמינה באלוהים ולא שומרת שבת? ואמא שלי בדרכה מאוד אופיינית הסתכלה עליי ברוך ואמרה לי, אני מקווה שאלוהים מודד אותי בדברים אחרים. מה שאני עושה, ואני מאוד מאמינה שכשיגיע יום הדין, אני מקווה שאני אשפט על זה, אני עוזרת לאנשים. עכשיו, אמא שלי לא עובדת סוציאלית ולא עובדת בתחומים האלה, אמא שלי עבדה כפקידה בבנק. אבל רק שנים אחר כך הבנתי באמת מה זה אומר לעזור לאנשים. מכל נקודה בה אתה נמצא, אתה יכול לעזור לאנשים. ואמא שלי עזרה לאנשים בכך, היא עזרה בעיקר לעולים חדשים שלא הבינו על מה המסמכים שהם חותמים עליהם בכלל בבנק, לא הבינו מה האפשרויות בפניהם, לא הבינו מה הריביות שגובים מהם. כל הדברים האלה שהם אולי דברים קטנים ואולי אפילו נגיד חלק מהתפקיד של כל פקיד בנק, אבל הם לא נעשים בפועל, אמא שלי הרגישה חובה מוסרית לעשות את זה. אבא שלי לקח את זה למקום אפילו עוד יותר גדול, כאשר אבא שלי הוא בן אדם מאוד מאוד ציוני, ובזכותו כנראה אני עומד כאן ומדבר בפניכם ולא בפני ארגון הרוקחים הרוסי, ואני מאמין שאבא שלי בכל פעם שהוא רצה לעזור לזולת הוא בעצם רצה מאוד לעזור למדינת ישראל. אבא שלי תמיד אמר שהמטרה שלו זה לבנות בית במדינת ישראל, ללדת בן במדינת ישראל, דברים מאוד מאוד ציוניים. אצלנו בבית, אצל ההורים שלי בבית, דגל ישראל מונח 365 ימים בשנה ולא רק ביום העצמאות. והערכים האלה שהם בעצם אפשר לומר הקנו לי, הם ערכים שגרמו לי לחשוב בעצם וללוות אותי במשך כל חיי. בכל חיי המקצועיים והאישיים ניסיתי ואני עדיין מנסה ומאוד מאוד רוצה לנסות ולעזור לאנשים במה שאני יכול.
ואתם יודעים, יש איזה משפט באנגלית שאומר doing something greater than yourself. בעברית אולי אין לזה איזה תרגום טוב, כי אפשר להגיד אתה עושה משהו יותר גדול מעצמך, אבל זה משהו שהוא לא רק בשביל עצמך. יש באנגלית מונח שכל המשמעות שלו זה להבין שאתה עושה דברים לא רק בשביל עצמך, אתה עושה דברים בשביל משהו שהוא באמת גדול ממך. דברים בשביל הסביבה הקרובה, אולי אפילו בשביל החברה כולה, ואולי דברים למען האנושות כולה. ועל זה אני רוצה לדבר. הרבה אנשים שאני נפגש איתם, רוקחים בעיקר, ואני אומר להם בואו תתנדבו בארגון הרוקחות, בואו תעזרו לנו לעזור לכם, בואו תעזרו לנו לקדם את המקצוע, שואלים אותי בצורה מאוד ישירה, מה יוצא לי מזה? ואנחנו נמצאים בעידן שבו אנחנו רגילים לקבל דברים כאן ועכשיו, והרבה פעמים לטובתנו האישית. ואני רוצה לספר לכם משהו מאוד מעניין. חברי פה גיל תומר הפנה אותי לאיזושהי הרצאה לפני כמה שבועות שמאוד מאוד ריתקה אותי. דוקטור בשם מייקל נורטון מקנדה, הוא פסיכולוג במקצוע בהכשרתו, והוא חקר, הוא נתקל במאמר שנעשה על ידי ה-BBC או CNN, אני כבר לא זוכר, והוא בדק מה קורה לאותם המיליונרים שזכו בלוטו. מה קורה לאותם המיליונרים? הוא גילה שאחוז מאוד גבוה מהם נכנס לדיכאון, מאבד את החברים, חלקם אפילו מתאבד. למה זה קורה? התחיל לחקור יותר לעומק את הנושא וגילה שבאמת אנשים מבזבזים הרבה מאוד כסף, נכנסים לחובות, כל החברים שלהם והמכרים שלהם והידידים מהעבר פתאום באים כי הם רוצים מהם משהו, אז הם גם מאבדים את החברויות הקרובות. אנשים נכנסים לחובות, לדיכאון, נהיים בודדים, מתכון די בטוח לכישלון. אבל הוא גילה בכל זאת חלק מהאנשים שכן מצליחים להיות מאושרים, בכל זאת קיבלו סכומים אדירים וכן מצליחים להיות מאושרים. והוא התחיל לבדוק מה קרה שם בעצם, הוא גילה שהאנשים האלה בזבזו חלק גדול מכספם על משהו אחר. אתם יודעים על מה? בזבזו על אנשים אחרים. הוא החליט לעשות מזה ניסוי, הוא פנה לסטודנטים וחילק אותם לשתי קבוצות ונתן להם סכומי כסף קטנים, אבל נתן להם ואמר להם, אתם קבוצה א' תבזבזו את הכסף על עצמכם, תקנו לעצמכם מה שאתם רוצים, קבוצה ב' תקנו משהו למישהו אחר. וכך היה, בדק בסוף היום מה קרה, והאנשים שקנו דברים למען אנשים אחרים דיווחו שהם מרגישים מאושרים יותר. אמר טוב, אלה סטודנטים קנדים, רובם עשירים מפונקים, זה לא דוגמה, הלך בדק את אותו דבר באוגנדה. שם, אם בקנדה אנשים קנו למישהו אחר כוס קפה או איזה סט איפור, באוגנדה הוא גילה שאנשים ממש קנו תרופות למלאריה לחברים שלהם ודברים מצילי חיים, וכולם שוב דיווחו. אנשים שבזבזו את הכסף על עצמם לא דיווחו שום שיפור בתחושת האושר, בעוד שאנשים שקנו משהו למען מישהו אחר דיווחו שהם מרגישים מאושרים יותר. הוא לא הסתפק בזה, אמר טוב, זה רק שתי מדינות. הלך ובדק את זה כמעט בכל מדינות העולם, והיה רוב מוחלט, מובהק, שאנחנו, בני האנוש, יש בנו משהו, שכאשר אנחנו עוזרים, משפיעים ומבזבזים כסף, או משקיעים כסף, או נותנים כסף למישהו אחר, זה עושה לנו משהו בפנים, תחושה טובה יותר. אני מאמין שהדבר הזה קורה בגלל באמת 3 נקודות עיקריות. נקודה ראשונה זה הסיפוק האישי שאנחנו מרגישים. אם יצא למישהו, ואני בטוח שיצא לכם בשלב כזה או אחר במהלך חייכם, לעבור ליד קבצן, או שאתם עומדים בצומת ומגיע קבצן, יש בסך הכל 2 אפשרויות. או שאתם נותנים לו כסף, או שאתם לא נותנים לו כסף. אם אתם נותנים לו כסף, אתם תרגישו יותר טוב. אולי באופן רגעי, אבל אתם תרגישו תחושה טובה. זו עסקה מסחרית לכל דבר. אני מגיע מעולם הביזנס, זו עסקה מסחרית, אתם שילמתם כסף, תמורת תחושה טובה יותר. אבל מה עם האופציה השנייה? נניח שלא נתתם כסף, גם כאן יש רק 2 אפשרויות. או שלא תרגישו כלום, או שתרגישו איזשהם נקיפות מצפון, אולי גם רגעיות, אבל אתם תסבירו לעצמכם למה לא נתתם. אני לא יכול לתת לכולם, אני לא יודע מה הוא עושה עם זה, כל מיני דברים כאלה. אבל לא יכול להיות שלא תיתנו כסף ותרגישו טוב. אתם מסכימים איתי? זה לא קורה. אלא אם כן באמת מדובר בסוציופטים וזה לא חלק מהאורחים. אבל אני רוצה להגיד לכם, גם פה אנחנו מדברים על תחושה טובה יותר, שבעצם נובעת מזה שעזרנו למישהו, גם אם במשהו קטן ורגעי. התחושה הטובה הזאת זה משהו שבעצם מקדם את האנושות. העובדה שאנחנו עוזרים למישהו אחר, וזה עושה לנו טוב,
זה לא סתם, זה לא במקרה. זה משהו שאם הטבע נתנה לנו, בשביל שאנחנו נוכל לקדם אחד את השני ואת האנושות. אבל יש גם נקודה שנייה, שהיא לא פחות מעניינת. בדרך לפה אני הייתי צריך לפנות ימינה באחת הפניות, והיה תור של רכבים, ונעמדתי בתור, וראיתי בחור שמנסה להיכנס ככה כמה עשרות מטרים לפניי, מנסה להיכנס, וכולנו ראינו את זה וחווינו את זה. אתם רואים שלא נותנים לו להיכנס, אנחנו הישראלים לא נהיה פריירים, נכון? לא נחכה עכשיו שמישהו ייכנס לפנינו. וכל אחד נצמד לרכב שלפניו, והבחור המסכן מנסה להיכנס, מאחריו אנשים סופרים שרוצים לנסוע ישר והוא מפריע להם. בקיצור, הגיע התור שלי, אני ידעתי שיש לי עוד הרבה זמן כי הגעתי לפה כבר בשתיים, אמרתי תפאדלו, אפילו עשיתי לו ככה עם היד, הוא כמובן הופתע שסוף סוף מישהו נותן לו, עשה לי את התודה עם היד, ונכנס פנימה, ובזה נגמר הסיפור, אבל לא. המשכתי לנסוע, פנינו ימינה, ואז אחר כך, אחרי כמה מאות מטרים, הייתה שוב פנייה שמאלה, וכמעט אותה שיירת מכוניות גם חיכתה לפנות שמאלה, ושוב הגיע מישהו חדש שמנסה להידחף מצד ימין, ואותם החבר'ה שלא נתנו לבחור מקודם, מן הסתם גם לא ייתנו למישהו אחר, כן? אין פה אפליה, הם לא נותנים וזהו. אבל קרה משהו מדהים. הבחור שלפניי עצר ונתן לבחור שלי להיכנס. הבחור שאני הרשיתי לו להיכנס, עשה משהו טוב הלאה. וזה משהו מאוד מאוד מדהים שאני רוצה שתחשבו עליו רגע. כאשר אנחנו עוזרים למישהו, זה עושה לו תחושה טובה והוא מעביר את זה הלאה. אני מאוד מאמין שהלך הרוח שלנו, בטוח קרה לכל אחד מכם שאתם מגיעים לעבודה, יש לכם איזה קולגה מדוכדך, מה המצב? כן, אני בסדר, זו, היה לי לילה קשה, לא יודע מה. זה משפיע עלינו. לעומת זה שבא בוקר טוב, מה קורה, מה המצב, איך הולך, בוא אני הולך להכין קפה, רוצה שאני אכין גם לך? ואז אתה יוצא עם תחושה טובה. ואם אתה יוצא עם תחושה טובה, אתה טוב לקולגות האחרים, אתה טוב לאשתך, אתה טוב לילדים. התחושה הטובה הזאת עוברת הלאה. ארגון הרוקחות, כמו שאמרתי, הוא לא רק כנסים. בארגון הרוקחות עובדים אנשים שמה שמשותף להם זה הרצון הזה לעזור. ואני מאוד מקווה שאנחנו בארגון הרוקחות יכולים לעשות כמה דברים. אני באמת, מאז כניסתי לתפקיד נחשפתי להמון דברים שלא הייתי מודע להם קודם. הייתי מודע לזה שהמקצוע שלנו בהידרדרות מסוימת, הייתי מודע לזה שהתדמית שלנו שחוקה. אבל גם אני, כשנרשמתי ללימודי רוקחות, אני לא נרשמתי כי חשבתי שאני אעזור למישהו. נרשמתי באמת משיקולים פרקטיים, זה מקצוע, זה תעודה. אולי אני יכול אפילו להניח שחלקכם גם נרשם מהסיבה הזאת. אבל ביום הראשון שכן הייתי בדלפק, ביום הראשון שכן ראיתי שמה שאני עוזר למישהו, לא יכולתי להתכחש לתחושה שניתה לי בגוף. לא יכולתי להתכחש לזה כשבאה אליי אישה קשישה ואמרה לי, אתה יודע, אתה סוף סוף הסברת לי משהו שאף אחד לא יקדיש זמן להסביר לי. יש מעט מאוד דברים בעולם הזה שגורמים לנו להרגיש סיפוק אמיתי. יש הרבה דברים רגעיים שיכולים לגרום אושר, אבל סיפוק אמיתי נובע מזה שאנחנו עוזרים אחד לשני. ואני מאוד מקווה, ואני יודע שהרוקחים הם עם מאוד מאוד אכפתי. אני מקווה שגם אתם עוזרים אחד לשני, עוזרים לא רק לרוקחים, עוזרים באמת למטופלים, לקולגות. אנחנו נמצאים בתפקיד ובמקצוע שכל המהות שלו בסופו של יום זה תרופה שנלקחת על ידי מטופל בשעת מצוקה מאוד גדולה כשהוא חולה, ושם אנחנו נכנסים. אני מאוד מעריך את זה שבאמת אתם לקחתם את הזמן, נרשמתם לכנס, באתם לשמוע. כל הדוכנים שיש פה בחוץ אלה דוכנים שבאים לעזור בצורה מסוימת למישהו. יש דוכנים שזה מאוד ברור. הדוכן של עזר מציון דרך אגב, זה דוכן מאוד ברור. אם אתם תעזרו, אם אתם תתרמו, זה יבוא לידי ביטוי בזה שהם יוכלו להציל חיים. הדוכן של ארגון הרוקחות שהוא חדש, זה דוכן שבא לגייס מתנדבים, בואו לעזור לנו לקדם את מקצוע הרוקחות, לקדם את הקולגות שלנו ובסופו של יום לקדם את המטופלים. אבל מה עם הדוכנים של חברות התרופות? לכאורה הם אמורים לקדם את האינטרס של חברות התרופות, אבל זה ממש לא ככה. כי אם אתם הרוקחים מקבלים מידע נוסף על תרופה מסוימת, על מוצר מסוים, זה מידע שאתם יכולים אחר כך להעביר הלאה. וזו החוכמה בלהיות רוקח. יש לכם סט כלים וידע שאין לאדם הממוצע, והאמת, אל תיתנו לאף אחד לבלבל אתכם, גם אין לאף בעל מקצוע אחר. ואנחנו בארגון הרוקחות נלחמים מאוד חזק והולכים להילחם גם עוד יותר חזק בשביל שכל המדינה תדע את זה. ואני בטוח שהערכים האלה גם נמצאים אצלכם, ואני מקווה שאנחנו נוכל באמת להעביר את הערכים האלה הלאה, כמו שההורים שלי העבירו את זה אליי.
אז אני מאחל לכם כנס מוצלח, ותודה רבה ותהנו.